ערב טוב, שבוע טוב, חודש טוב לכם. מהדורה מוקדמת ליום ראשון, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. בהמשך נעסוק באלימות שהופגנה כלפי יהודים בעיר העתיקה, בהתבטאות המקוממת של חבר הכנסת אלי אבידר מישראל ביתנו, כי הוא לא מתכוון להתחסן, וגם נהיה עם לוחם יסם וחובשת מד"א, שנפגשו בזירת פשע והתאהבו. משהו קטן לוולנטיינס, שווה לכם לחכות. אבל אנחנו פותחים עם עדכוני החדשות. קבינט הקורונה מתכנס בשעה זו, ומצטרף אלינו עכשיו רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. רן רזניק, אתה איתנו? אוקיי. בוא ננסה שוב לעלות אותך על הקו. רן, אתה שומע אותי? ליטל. הנה, אני שומעת אותך, יופי, אתה איתנו. יופי, שלום, ערב טוב. אז אנחנו כאמור פותחים את השבוע הזה עם חדשות טובות, ירידה בתחלואה, פחות מ-2,000 נדבקים ביממה, ירידה במקדם ההדבקה ובחולים הקשים. כן, ירידה בכל הנתונים וכיוון, המשך כיוון טוב של ירידה בתחלואה בישראל, בהתפרצות המגפה, אבל הירידה היא, ליטל, ירידה איטית, וממשרד הבריאות מזהירים, הם גם מזהירים את זה בקבינט הקורונה, שיציאה מהירה מדי, חפוזה מדי, נמהרת מדי מהסגר ומההגבלות, עלולה להעלות מחדש את התפרצות המגפה, וגם כך ליטל, יש יותר מ-1,000 חולים קשים וקריטיים בבתי החולים, ביניהם כמה מאות מונשמים, על סף מחסור במכשירי אקמו, כך שהמצב הוא מאוד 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 נזיל והפכפה. כן, כשבמשרד הבריאות יכולים להיות מרוצים היום מתוצאות הסגר וממבצע החיסונים. כן, כן בהחלט, גם מזה וגם מזה, אבל הם כל הזמן חוששים שתהיה כמו אחרי הסגר הראשון והשני, דחיפה מובנת, אבל דחיפה מועצת לפתיחת בתי ספר, מסחר, קניונים, תרבות וכולי, בדחיפה מועצת מדי או פתיחה מועצת מדי, ליטל עלולה למחוק את כל ההישגים, כמו שאת אומרת שמשרד הבריאות מרוצה מהם. כן, שבינתיים 14% מבני ה-60 ומעלה טרם קיבלו את מנת החיסון הראשונה נגד נגיף הקורונה, מה שמעכב את השלמת החיסון של האוכלוסייה הזו, כך לפי דוח אמן שפורסם היום. נכון, וגם יש שוני בין האוכלוסיות. באוכלוסייה הערבית והחרדית האחוז הוא עוד יותר גבוה, זה הרי הממוצע. באוכלוסייה הכללית הוא אפילו יותר נמוך, תלוי באיזה יישוב, וזה בהחלט מעכב, ובכלל הדבר הנכון, וגם שר הבריאות יהודי אדלשטיין קורא לציבור מדי בוקר, לכו או רוצו להתחסן, כי ההאטה היחסית במבצע החיסונים המצליח של ישראל מעכבת את היציאה מהסגר ואת המאבק במגפה. כן, שימי לב, אני רק לא אומר את החזרה לשגרה, אנחנו רחוקים גם משם. עוד רחוקים, ואולי נתון שצריך להדאיג את הצעירים שלא ממהרים להתחסן, 75% מהמאומתים החדשים בשבוע החולף היו צעירים. נכון, ויותר מזה, על פי הנתונים של בתי החולים, יש אחוז גבוה מאוד והולך ועולה של צעירים שלא רק מאומתים, אלא מאושפזים במצב קשה וקריטי בבתי החולים. חלק ניכר מהחולים שמחוברים למכונת הלב ריאה מלאכותית, האקמו, הם צעירים מתחת לגיל 50, וכל היולדות הן צעירות, כן, 12 יולדות במצב קשה בבתי החולים, חולות קורונה, כך שהמחלה הזאת הולכת ומאיימת הרבה הרבה יותר בגפה הזאת על צעירים, ואולי גם נצא בקריאה מכאן, ליטל, רוצו, לכו להתחסן, זה מציל חיים. כן, אולי לסיום אתה יודע על איזה שהן החלטות שיצאו מקבינט הקורונה, האם עולם התרבות ייפתח למתחסנים בשבוע הבא, כי זה גם נושא שדובר בו. נכון, עוד אין החלטות, אני עוד לא יודע על החלטות כאלה, היו פרסומים על התחלה של סיכומים או על הבנות, אם תרצי, בין שר הבריאות לשר התרבות. אני חושב
שזה עוד, לא רק אני חושב, אני אגיד ש, ש, שבחירים במשרד הבריאות שדיברתי איתם, כמה כאלה חושבים שזה עוד מסוכן ומוקדם לעשות אירוע כזה, שבו מאות אנשים, גם מחוסנים, יהיו במקום אחד. זה עוד מוקדם, אני לא חושב שיש הרבה מדינות בעולם שעושות את זה במצב של ישראל, עם עדיין אלפי מאומתים חדשים ביום. אולי זה מוקדם מדי. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה. תודה לי, תעלה ערב טוב. אתמול הוקרן על מצודת זאב, בית הליכוד אם תרצו בתל אביב, פרסום של מפלגת תקווה חדשה, בה גדעון סער מוביל חזית יחד עם לפיד ובנט נגד נתניהו. עלה לביטון רוזן כתבנו הפוליטי המדיני, אתה עם הפרטים? כן ליטל, אז אכן כך הדבר, והדבר התמוע יותר שאתמול מפלגת ימינה רק על שני רעיונות שהיו כאן אצלנו באולפן, למעשה הוציאה תגובות, אבל על הנושא הזה הם בחרו שלא להגיד, לפחות לא באופן רשמי ומפלגתי, ובעצם זה מעלה את השאלה האם בסופו של דבר נוח להם להיות בחזית אחת יחד עם שר ולפיד, או שמה הם מעדיפים שלא להתייחס כדי עדיין לשמור על הקלפים קרובים לחזה. לפי מה שאנחנו מבינים, אחד הדיונים המרכזיים היום שמתרחש בתוך כותלי המפלגה הוא סוגיות דת ומדינה ועוד דברים שהם כנראה יהיו חייבים להכריע בהם כדי למתג את עצמם, לפחות בצד פוליטי מסוים, בין אם זה מימין או בין אם זה יותר לכיוון המרכז, כי בסופו של יום גם הם מבינים שביום בו מדינת ישראל תלך אל הקלפיות, אם הם לא יהיו כימין מובהק, הם יאבדו הרבה מאוד קולות, אבל הם כמובן יאבדו את המעט קולות שזלגו אליהם מציבור מצביעי כחול לבן. השאלה באמת איך הם יפעלו, והשאלה הגדולה אף יותר, האם באמת מפלגת ימינה ונפתלי בנט העומד בראשה יהיו בחזית אחת יחד עם לפיד וסער ביום שלאחר הבחירות? כן, עלה לביטון רוזן, תודה רבה. ובואו נזכיר, הקמפיין של נתניהו עוד לא לגמרי התחיל. אנחנו עוברים עכשיו לענייני כלכלה. אושר המענק לנחים, אבל התוכנית הכלכלית שהוכרזה על ידי שר האוצר וראש הממשלה עדיין מתעכבת. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, מתי עם הפרטים? 20, אנחנו כאן. כן, ערב טוב. אכן, מענק בסך 0.5 מיליארד שקלים אושר סוף סוף, גם על ידי היועצים המשפטיים. זה יועבר לנכים בשתי פעימות, במרץ וביוני, לפי התכנון. אבל התוכנית הכלכלית הגדולה, שכוללת סיוע למשקי בית מעשירון שביעי ומטה, שכוללת פריסת הלוואות לעסקים, שכוללת פריסת תשלומי מע"מ, מענקים לעסקים, כל זה ליטל נמצא במבוי סתום. גנץ טוען שזו כלכלת בחירות, שזה שוחד בחירות, מוציא כל מיני משפטים כאלה. היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, שלומית ברנע פרגוט, אומרת שאי אפשר להעביר החלטה כזאת בממשלה בלי כחול לבן, וכרגע הנושא תקוע. זה עדיין לא הגיע בכלל למנדלבליט, שגם אמר שאי אפשר לעשות כלכלת בחירות. אנחנו אפילו לא שם, אנחנו בשלבים מאוד מוקדמים, הנושא הזה תקוע וזה חמור מאוד ליטל. כן, עסקים לא יאמן שהתקוטטות תחת הלוואות. התקוטטות הפוליטית הזו נמשכת ממש עד הרגע האחרון, ממש עד הבחירות. חבל. לגמרי, עסקים שנענקים תחת הלוואות, תשלומי מע"מ, באמת לא מדברים אפילו על מענקים, דברים שהם צורך השעה מיידיים, תקועים בגלל, לא נעים להגיד, פוליטיקה זולה של בחירות, וזה חבל מאוד, אנשים צריכים להתעשת מהר מאוד, גם אם יש חלקים בתוכנית הזאת שהם אולי נתונים במחלוקת, כל הקטע העסקי, פריסת הלוואות, פריסת השלומי מע"מ, הדברים האלה חייבים לעבור מיידית. אנחנו עדיין במשבר הקורונה, המגזר העסקי עדיין במשבר, חייב את התמיכה הזאת של הממשלה. כן. זה לא כלכלת בחירות. מדובר פה בדברים ממש SOS, ממש חירום. כן, אין ספק. ארז צדוק, תודה רבה. תודה. אחרי שנה וחצי של מצור על שכונת קומי אורי בשל צו צבאי, העריך אלוף פיקוד המרכז תמיר ידעי ביום שישי האחרון את הצו למשך שנה נוספת. שריה הרוש, כתב ההתיישבות שלנו, למי שלא מכיר, נגיד מדובר בשכונה ביצר, והצו הזה מקשה מאוד על החיים של התושבים שם. כן, אנחנו גם נוסיף ונגיד שלא רק שמדובר בשכונה ביצר, מדובר בשכונה קטנה, כרגע מתגוררת בשכונה
שלוש משפחות ועוד שלוש משפחות שפונו משם. ביום שישי העריך אלוף הפיקוד את הצו שבעקבות אירועים אלימים הפך בעצם את המצור על השכונה. בעצם אף אחד חוץ מתושבי השכונה לא יכול להיכנס פנימה. זאת אומרת, לא בייביסיטר, לא טכנאים, לא שום דבר, אין שום עזרה, והם נמצאים בה. זה קורה לאחר שביום חמישי חברי כנסת, בראשם יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת מיקי זוהר, פנו אל אלוף הפיקוד וביקשו ממנו, אל תאריך את המצור. בסוף מדובר, עם השנה שהוא העריך, מדובר על כשנתיים וחצי מצור, על שכונה קטנה שבקושי מתגוררים בה אנשים. יש תקופות אפילו שיש יותר שוטרים מתושבים בגבעה. בואו נשמע את אריאל דנינו, תושב השכונה מגיב. אחרי שנה וחצי של שטח צבאי סגור, אנחנו מקבלים פה השבוע עוד פעם הערכה של שטח צבאי סגור לעוד שנה על ידי אלוף פיקוד המרכז. מצב הזוי שבו גבעה עם כמה משפחות יהודיות שלא חשודות בשום דבר מקבלת ענישה כזאת לכל כך הרבה זמן, וכפרים ערבים שמוציאים מתוכם מחבלים ופוגעים בחיילי צהל כמעט על בסיס יומיומי, אפילו יום אחד של שטח צבאי סגור אין עליהם. אנחנו רואים פה כנראה שמישהו התבלבל בין האויב לאוהב. כנראה שמישהו יתבלבל בין האויב לאויב, כך הם אומרים. כן, וצריך לומר, לא מתכחשים בגבעה לאלימות. אומרים, אלימות יש כמו שיש בכל מקום אחר, אבל משיחה שקיימתי עם תושבי השכונה, והם לא רבים, הם אומרים, אם באמת פעלנו באלימות, למדינת ישראל יש חוקה, יש מערכת משפט, תביאו אותנו לתחנת משטרה, נגיד את הגרסה שלנו, למרות שמדובר, לא הם אלה שהיו באלימות, והם אומרים, גם אם אנחנו, האנשים האלימים, קחו אותנו, תענישו אותנו על פי החוק, אבל בואו נסיים הסאגה הזאת, בדיוק בתקופת קורונה, שבה אנשים צריכים עזרה, הם לא יכולים להיעזר. כן, פשוט לא יאמן. ישראל ערוש, תודה רבה. תודה. תודה רבה. מעצרו של אמיר רז, השוטר החשוד ברצח אשתו, דיאנה רז, זיכרונה לברכה, הוא ערך היום בחמישה ימים נוספים. בהסתכלות פסיכיאטרית הוא נמצא כשיר לעמוד לדין. מיד לאחר התקרית הודה רז ברצח בחקירתו במחש ואף השתתף בשחזור, אבל היום שינה את גרסתו ובחקירה האחרונה טען כי פעל מתוך הגנה עצמית. אמיר רז עצמו לא הובא לדיון, מכיוון שהוא נמצא בבידוד עד היום בלילה, לאחר שנחשף לחולה קורונה, אך השתתף בו בשיחת וידאו. פשוט לא יאמן. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. יחכו לכם כאן יונתן דובו וגיל ביילין, וגם נדבר על האמירה המקוממת של חבר הכנסת אלי אבידר, כי הוא לא מתכוון להתחסן. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מצטרפים אלינו שני הפרשנים שאלוו אותנו המשדר, עורך הדין יונתן דובו וגיל ביילין, מפלגת העבודה. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? ערב טוב. אתם כבר מחוממים על הקווים, אבל חכו, כי אנחנו רוצים לעבור עכשיו למסיבת העיתונאים שמכנס ראש הממשלה בנימין נתניהו ונשיא קפריסין. בואו נשמע. help reduce the burden of our medical systems. In this respect, it would be an omission on my behalf if I fail to warmly congratulate you, dearest Bibi, for your leadership as regards the most timely and speediest rapid vaccination rollout, which has established the country as a world champion in this respect. Once again, congratulations. Thank you. Of course, as I understand, about half of the eligible Israeli population has now been fully or rapidly vaccinated, while older and vulnerable groups are already seeing a significant drop in COVID-19 cases. In these regards, I look forward to hearing more on the very successful Israeli vaccination drive and in examining ways of deepening our professional cooperation in this respect. We will also have the opportunity to exchange views over Israel's green passport proposal, also in light of the fact that the resumption of unrestricted freedom. כן, אז אנחנו מיד נחזור אל מסיבת העיתונאים. אפשר לשמוע את נשיא קפריסין נותן מחמאות לניהול של נתניהו את משבר הקורונה, לעובדה שאנחנו אלופי העולם בחיסונים. אנחנו נשוב שם לידיעות ממסיבת העיתונאים הזו, אבל בואו נתחיל עם הנושא הראשון שלנו.
אוקיי, אנחנו מיד... מעט מדי ומאוחר מדי. כל הניהול של הקורונה עומד על המשפט הזה. ראש הממשלה שביקש לאכוף בצורה פרטנית ואגרסיבית את העצמאים, לא רק שאתה לא טיפלת בכלכלה של ישראל, יצרת כאן גירעון של 170 מיליארד שקל, העלית ב-30% את פושטי הרגל, נסגרו כאן 90 אלף עצמאים. ראש הממשלה, בכל רובד אפשרי בנושא הכלכלי אתה נכשלת, והנינים שלנו ישלמו את המחיר עבור הכישלון הפוליטי שאתה הבאת עלינו. כישלון שנזכור לדורי דורות. כן, אז בעלי העסקים יצאו להפגין על מה שהם חווים כבר תקופה ארוכה לאור הסגרים. מהצד השני, הממשלה מתכוונת לאשר בקרוב הטבות חדשות. איפה אתם על הסקאלה, הפרשנים שלנו? כן, אני נוסע הרבה מאוד בכל הארץ. אני נוסע גם בערים במרכז, אני נוסע גם בצפון, גם בדרום. אני עובר בערים בתוכם ואני רואה את הרחובות וזה זה, זה נורא, זה כואב אמיתי בלב, כי מבינים שמאחורי כל חנות כזאת, מאחורי כל... שלט של מחירה, למסירה, להשכרה, יש משפחות, יש אנשים, וזה נכון שאנחנו בתוך אירוע גדול, אירוע משמעותי, אירוע בריאותי, החיסונים זה דבר טוב, קופות החולים שמגיעות לכל הציבור לחסן אותם זה דבר טוב וחשוב, אבל הסיפור זה לא הסגר עצמו, הסיפור הגדול הוא היציאה מהסגר. אני לא מבין, אני שומע עכשיו עוד פעם שמדברים על לפתוח, כמה ימים לפני פורים, ואז עוד פעם לסגור. זאת אומרת, הכל מאוד מאוד בעייתי, עוד פעם להתקע עם סחורות, עוד פעם להתקע עם דברים. אז אתה מציע בעצם להמשיך עם הסגר? אני לא מבין בעצם, לא, אני מציע לפתוח, אני מציע לתת לאזרחים את הזכות להתפרנס. קודם כל, תחת התו הסגול, והתו הירוק, ודרכון ירוק, אבל שאנשים יוכלו להתפרנס, לא רק לשלם שכר דירה על החנויות. ביידין, אני מזכיר לך שאנחנו באמצע תקופת מגפה, אתה יודע, עולמית, לא רק בישראל. ואני, באמת, ליבי יוצא לאנשי העסקים האלה, באמת, גם אני מחזיק עסק גם קטן, לא גדול, בסדר, ואני רואה אותם קורסים, אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להבין שאנחנו נמצאים פה באמצע מגפה, ראש הממשלה, אני לא בעיה לפתוח, לסגור, לפתוח, לסגור, בשביל מה לפתוח ולסגור כל הזמן? אז לא אשר סגור. לא, לא אשר סגור, אבל לפתוח באחריות, לפתוח, כן, בלי לחצים, הלחצים שבעלי עסקים מפעילים הם לגיטימיים, אבל הממשלה, זה התפקיד שלה, אגב, היא נכשלה בהרבה מקומות, כן, אבל גם התפקיד שלה כן, לפתוח כרגע את העסקים בצורה אחראית, כדי שלא נחזור אחורה. זה מה שאתה מציע, לחזור אחורה עכשיו? אגב, לא, אני גם חייבת להוסיף עוד הערה, כי אתם יודעים, ההצעה לעשות סגר היא רק בחג, רק בפורים. כלומר, יהיו יומיים של סגר למנוע חגיגות, למנוע שוב השתוללות של הנגיף. אגב, הנה, היום אפילו הציעו לפתוח מתווה התרבות, לפתוח אותו כבר בשבוע הבא. נו באמת, אישו זה נראה הגיוני, אני בעצמי מתעסק בתרבות רוב היום, זה המקום שלי, בסדר? ואני לא מבין איך אפשר לפתוח את זה רגע לפני פורים, זה מה שרוצים עכשיו לעשות פה. למה אתה שמעת אבל את המתווה? שמעתי את המתווה? אני שמעתי את גפני. אתה מצפה עכשיו שיהיה פה בפורים חגיגות פורים מאושרות? הרי אנחנו נאבד שליטה, אנחנו מכירים את החברה הישראלית, בואו, זה לא ניו זילנד. תחת כל המגבלות, עם דרכון ירוק, אנשים שעשו חיסון שני, עם בדיקות מהירות. זה נשמע כמו בין עבודות. אני בחיסונים, אני עשיתי את הראשון לפני שבוע, ויש לי תור לחיסון השני, אני מאוד מצפה לו כבר. ביטל, את עשית את החיסון השני אגב? אני עדיין לא עשיתי את השני, את הראשון עשיתי. עדיין, אני שמעתי גם את גפני עכשיו בדרך לכאן, גפני מוכן לקחת את מתווה התרבות לבתי הכנסת, כולל חג הפורים, כך שכנראה שהמתווה הזה הוא כן בסדר. אבל אם באמת הזכרת, יונתן, את עניין החיסונים, בואו נעבור לעניין הבא. זו תעודת כבוד לכנסת ישראל, שמתוך 120 חברי כנסת יהיה אחד שאומר שהוא לא מתחסן. אנחנו פה לא צפון קוריאה. אלי אבידר, אתה מכחיש קורונה? לא, אני לא מכחיש קורונה. אתה... למה אתה מתנגד לחיסון? אתה חוזר על סיסמאות של הליכוד. תעודת כבוד, לא פחות, אומר חבר הכנסת אלי אבידר, אחרי שהפגיני מכחיש קורונה, מתנגדי חיסונים, הוא אומר אתמול בשבת תרבות כי אין לו כוונה להתחסן. גיל, אולי נתחיל איתך, איפה האחריות הציבורית של המנהיגים שלנו? תשמעי, אנחנו ממש בבעיה. אנחנו בבעיה ואנחנו רואים את זה בכל סקר של אמון הציבור, והסקר האחרון היה לפני שבועות ספורים בלבד, לפני משהו כמו שבועיים או שלושה. אנחנו רואים שהציבור פחות ופחות מאמין למערכות, לפוליטיקאים, למשרדי הממשלה, לרשויות השונות, ופתאום נוצר מצב שאנחנו גם בתוך אירוע מאוד משמעותי,
וגם באיזשהו כאוס, כי כבר אף אחד לא מאמין לאף אחד, כבר לא יודעים למה להאמין, כבר לא נותנים להתפרנס. אבל ההתבטאויות האלה של החברי כנסת, ההתבטאויות חסורות האחריות האלו, לא עוזרות לייצר עוד אמון בין הציבור לנבחריו, אולי ההפך, רק מעמיקות את הפער, רק מעמיקות את חוסר האמון. אני מסכים איתך, אני מסכים איתך, וזה חלק מהסיפור שאנחנו גם במערכת בחירות רביעית עכשיו, שבאמת אי אפשר היה להאמין. לצערי, כשמסתכלים קדימה, אני חושש כאיש מדעי המדינה שאנחנו גם עלולים להידרדר למערכות בחירות נוספות, והפוליטיקאים, חלק מהם, כמו שאנחנו רואים כאן, מנסים לנצל את המצב, להיות פרובוקטיביים, להיות, אולי להיות מגניבים בעיני הציבור שלהם, כן. בעיני הבייס שלהם. לא, בעיניי זה ממש לא מגניב, אבל אני נאלצת לקטוע אתכם, כי אנחנו רוצים לעבור למסיבת העיתונאים של ראש הממשלה. יש שם שאלות ותשובות. הישיבה שהתקיימה קאס גנץ על כך שבישיבה הקודמת לטענתו הודלפו דברים לתקשורת, זאת ועוד אמר שהוא לעולם לא יסלח לך על כך שניסית כלשונו להאשימו בסיכון חיי אזרחי ישראל. מה תגובתך? ועוד בנושא הפוליטי, קצת יותר מחודש לבחירות, וסקרי המנדטים רחוקים מלהצביע על היעד אותו הצבת, הן למפלגת הליכוד והן לגוש שהודיע על תמיכה בך. האם אתה מודאג מכך ועדיין חושב שתרכיב את הממשלה הבאה? מוזר קצת שאנחנו לא שומעים טענות על אין סוף הדלפות שבאות מישיבות הקורונה בעידן הזום, ודווקא מהשבוע שעבר, אבל לצורך העניין, כיוון שהייתה התייחסות להדלפה חמורה אגב, בתקופת הקבינט בצוק איתן, אז הכתב אז אודי סגל תרח, יצא מגדרו להבהיר שההדלפה היא לא באה מלשכתי או מבני או מסביבתי, ואני יכול להגיד לך שתפנה בבקשה לכתב של ערוץ 2 הנוכחי, והוא יספר לך את אותו הדבר. פשוט זה לא נכון. אבל מעבר לכך, אני חושב שצריך להתמקד בעיקר. אני הבאתי היום בישיבת הממשלה תוכנית יציאה מהקורונה. תוכנית יציאה שרק אנחנו במדינת ישראל יכולים לעשות אותה, כי רק לנו יש מיליוני חיסונים. התוכנית הזאת מורכבת מדרכון ירוק שיופעל החל מהשבוע הבא, ואחר כך כעבור שבועיים בעוד שלב. פירוש הדבר שאנשים יוכלו ללכת לתיאטרונים, למוזיאונים, לחדרי כושר, לקניונים וכו', כולל טיסות לחול בהמשך, לפי הדרכון הירוק, מי שיתחסן. אנחנו עושים את זה בשלבים, משום שיש מוטציה בריטית שמכה בכל העולם, ואינה פוסחת עלינו, אבל אנחנו יכולים לגבור עליה. הבעיה העיקרית זה 570 אלף בני 50 ומעלה, ששם מרוכזים התחלואה, והתחלואה הקשה והתמותה, שאנחנו רוצים לחסן אותם, ואנחנו נעשה את זה בשני השלבים הללו, אנחנו מצילים חיים רבים. אם אנחנו נצא מהר מדי, אנחנו נקבל עוד פעם סגר רביעי, ואנחנו נקבל גם יותר מזה, נקבל הרבה אנשים מהקבוצה הזאת שימותו, שלא לצורך, אין שום סיבה שזה יקרה. יותר על כן, כשאומרים למה לפתוח עכשיו, מיד, אומרים בגלל הכלכלה. אז אני מביא תוכנית כלכלית. אני מביא תוכנית כלכלית ענקית, יחד עם שר האוצר, נביא אותה לממשלה השבוע, שפותרת לאנשים האלה, לא בעיה של כמה ימים, עוזרת להם גם אחורה וגם קדימה. ואני לא יכול להבין איך כחול לבן או פקידים או היועץ המשפטי ימנעו עזרה כספית חשובה, גם לעסקים, גם לעצמאים, גם לאזרחי ישראל, כשם שהם לא יכולים למנוע את העזרה שאני מביא בחיסונים, הם לא יכולים למנוע כמובן את העזרה שאנחנו נביא לעסקים ולאזרחים. זה פשוט אבסורד. ולכן צריך לעשות את זה ונעשה את זה. לגבי השאלה השנייה ששאלת, אני חושב שיש כאן הזדמנות היסטורית, להקים ממשלת ימין על מלא. אני לא חושש בכלל, אני בטוח שנשיג את זה. משום שכל אחד מבין שאם אתה מצביע לסער או לבנט, אתה הולך לקבל את לפיד כראש ממשלה. והבחירה בסוף זה או אני או לפיד. אני חושב שאזרחי ישראל ידעו לבחור היטב בין שנינו. הם יודעים מי הביא את המיליוני החיסונים, הם יודעים מי הביא ארבעה הסכמי שלום היסטוריים, מי דואג לעמוד מול איראן, וכמובן מי גם ישקם את הכלכלה. תשאל אותם אם יגידו לך והם יגידו לנו את זה בצורה בוטה וחזקה ביום הבחירות. לכן לא, אני לא מודאג, אני מאוד מאוד אופטימי. תודה רבה לכם. עוד שאלה, בבקשה. אדוני, שמענו מבחירי הליכוד שיתמר בן גביר לא צפוי להיות חלק מהממשלה שלכם, ורציתי לשאול אם הכוונה היא שהוא גם לא יהיה חלק מהקואליציה שלכם? הוא לא יהיה בממשלה, זה נכון. הוא יהיה חלק מהקואליציה במסגרת ההסכם שהוא חתם
עם הציונות הדתית, כמו שבן ארי היה, ולבן ארי לא הייתה שום השפעה על, על הקווי היסוד של המדינה, של הממשלה. אבל אני אומר, זו צביעות לא נורמלית. דנים בבן גביר ואלה שמבקרים אותנו ומוכנים לקבל את מספר 7 במפלגת העבודה, שקוראת לחיילי צהל פושי מלחמה, ואינה מוכנה לעמוד לצפירה ביום השואה. יש גבול לצפיות. אנחנו לא מתרשמים מזה. כן. הממשלה. רואים שבמשבר הנוכחי לקראת היציאה, הבעיה העיקרית היא גם החינוך, גם לגבי הילדים וגם הנוער שלא מתחסן. שר החינוך גלנט נתן לעצמו ציון 90 על ניהול המשבר. איך אתה רואה את המשבר בעיניך וכמה היית נותן לעצמך? כן, אז בוא באמת, בואו חברים נחזור לענייני היום. כן. דיברנו על עניין הכחשת החיסונים. ראינו, אגב, לא חבר כנסת אחד בישראל ביתנו, ראינו שורה של חברי כנסת שכל הזמן בישראל ביתנו שמערערים כל הזמן את אמון הציבור בממשלה. אני זוכרת את יאיר לפיד בסגר הראשון אומר, אל תשמעו להוראות הממשלה. כל הדבר הזה יוצר כאוס וגורם בסופו של דבר לאנשים לא ללכת להתחסן. נכון, אני חושב שגם הבעיה היא שאלי אבידר אמר משהו, אני אחד, אז חבר כנסת אחד מתוך ה-120 שנגד חיסונים. אז מכל הכבוד, אלי וידל, מצפה שלא כל 120, אלא כל עובדי משכן הכנסת, וכל נבחרי הציבור באשר הם, מחברי מועצות ערים, ועד לראש הממשלה שכבר עשה את זה, ילכו להתחסן ושמשו דוגמה לציבור. אני רציתי להראות לך בדיוק תעודת החיסון שקיבלתי לא מזמן. מזל טוב. תודה רבה, תודה רבה. אני ככה מאוד ממש משוויץ ומנצל את המדיה. בטח, כל כן, כן, של לקרוא לכולם, לא להקשיב לאלי וידל, וללכת להתחסן, כי אלי וידל הוא אדם חסר אחריות, שאם זה משהו באמת גורם הציבור ועוד, במיוחד שכל התקשורת מדברת מכחישי קורונה, נו באמת, חלס, זה חבורה קטנה והזויה, ואני חושב אפילו לא צריכים לתת להם במה, בטח שלא בתוכנית. וזה גם הזמן להגיד, רק בשבוע שעבר נציבת האיחוד האירופי הודתה בכישלון מבצע התחסנות שם באירופה, רק 18 מיליון מנות חיסון ניתנו עד כה, חיסון ראשון ושני, כש-105 מיליון איש, אנשים באוכלוסיית סיכון באיחוד האירופי זקוקים לנציבת. 210 מנות חיסון, רק 20 מיליון. ובוא נגיד, רק 20 מיליון מתוך 200. יש שם כישלון טוטלי במבצע חיסונים, וכאן אנחנו כל כך פריבילגיים לקבל את החיסונים האלה, ועדיין אנשים לא הולכים להתחסן. אגב, יש דבר מעניין דווקא בארץ שלנו, וזה לא סתם שאצלנו גם יש היענות גדולה מאוד יחסית, גם אם יש ירידות ועליות בנושא הזה. לנו יש את קופות החולים. קופות החולים יודעות להגיע היום לציבור, יודעות להגיע לכל אחד, וזה דבר גדול מאוד שנעשה לפני הרבה עשרות שנים, אגב, על ידי תנועת העבודה כמובן. הנה, נו, אבל אתם חייבים להזכיר. אבל תנועת העבודה. תשמעו, שאומרים, הרעיונות את תנועת העבודה. זה רק תנועת העבודה. לא, להשיג את החיסונים, הקרדיט מגיע לנתניהו להגיע לציבור עם החיסון, מה שלא קורה בכל, הוא כבר נערך, אגב, צריך לומר כבר לעוד שנה קדימה, כשנצטרך לחדש את החיסונים הוא כבר נערך, הוא כבר מדבר איתם מעכשיו קדימה. אגב, 350 אלף איש, הבנתי שצריכים מעל גיל 60 או 50, שלא יכולו להתחסן עדיין, זה היה לקרוא להם, לדעתי גם אלי אבידר נמצא ב-350 איש האלה, שילכו להתחסן, ומי שלא הולך להתחסן, עם כל הכבוד, יהיה עליו סנקציות, לא יודע פליליות, או פשוט שיצא ממעגל החיים, אבל כל מי שהתחסן, כולנו פה באולפן, ברוך השם התחסנו, שנוכל לחזור לחיים, ומי שלא רוצה להתחסן, שלא יחזור לחיים. אגב, קורה דבר יפה שהסנקציות הן חיוביות למי שכן מתחסן. שיהיו הטובות, נכון, לא סנקציות, אני מסכימה. בואו נעבור לעניין הבא. מתי תוכנן הפיצול בנכס? אין לי מושג. מי המתכנן של התוכניות לפיצול הנכס? אין לי מושג. יש אישור הנדסי לזה? אין לי מושג. מי המהנדס שאישר זאת? פרטים עליו? לא יודעת, אין לי מושג. מי הקבלן שביצע את העבודות? הוא קבלן רשום? אין לי מושג. אם קבלן לא ביצע אותם, מי כן? אין לי מושג. כמה שילמת קבלן? אין לי מושג. האם יש קבלה? אין לי מושג, לא התעסקתי בזה בכלל. מי הבעלים הרשמי בין שכתבו? אין לי מושג. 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 האם מישהו מבעלי המקצוע ביקש היתר לעבודות הבנייה? אין לי מושג, לא, אין לי מושג. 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 מי הבעלים הרשומים בנוסח טאבו? אין לי מושג. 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 כן, מחומר החקירה שנחשף כאן בערוץ 20, הביא אותו הלל ביטון רוזן כתבנו. פרקליטת מיסוי וכלכלה, ליאת בן ארי, מכחישה בחקירה שידעה שהדירה נקנתה, מכחישה שבוצעו בה חריגות בנייה, למעשה השיבה לא יודעת, אין לי מושג לשאלות, יותר מ-30 פעמים. לפחות היא לא הכחישה קורונה, בואו נתחיל מזה, זה כבר התחלה. כן, וזו מי שאחראית על מיסוי וכלכלה, בואו נאמר את הדברים.
כן, זה היה מעניין לראות את ה-32 פעמים האלה, אני קראתי את זה בדיוק, כשהלל ביטון רוזן חשף את זה אצלכם. 32 פעמים היא באמת אמרה, אין לי מושג במה ששאלו אותה, כתשובה למה ששאלו אותה. זה לא נראה טוב, זה חלק מאותה בעיה שהציבור אחר כך לא מאמין לרשויות, לא מאמין לכל מה שקורה, לא מאמין אחר כך בעקבות זה גם לפוליטיקאים, וגם לא כשאומרים לו להישאר בבית ולא לעשות דברים. נראה רע מאוד הסיפור הזה. אגב, יש פרסומת שרצה עכשיו מעניינת בהקשר הזה, שהכל אנחנו יודעים היום בעידן של הטכנולוגיה וגוגל וכל הרשתות החברתיות, אז יודעים את זה ויודעים את זה ויודעים את זה, ואז שואלים, אבל איפה הפנסיה שלך? אוי, את זה לא יודעים. זה קצת הזכיר לי. זה הרבה יותר מאשר את זה פרסומת או משהו שלא נראה טוב. עורכת הדין ליאת בן-ארי הרי תובעת במשפט נתניהו, המצופה ממנה להיות הראשונה באמת שמקפידה על קוצו של יוד, ולהגיד, אין לי מושג, זה לא להגיד, שיחה, שתיקה כהודעה, אין לי מושג, גם כהודעה. כן. מה זה אין לי מושג? את צריכה לעמוד באמת בחזית הצדק, בחזית, לעמוד ככה. בכל כל, כל הסעיפים, וזה פשוט נראה לי כל כך מוזר, שהפרקליטה כל כך בחירה, אומרת אין לי מושג, אין לי מושג. מצחיק, והכי מצחיק שהיא טוענת לאכיפה בררנית נגדה. היא טוענת לאכיפה בררנית נגדה, מאוד משעשע. אולי אין לה מושג באמת למה דווקא נתפלו אליה, אבל אני מצפה באמת, אגב, דיברנו מקודם על נבחרי ציבור, אז גם עובדי ציבור צריכים להראות דוגמה אישית, בטח אם אתם מתעסקים בנושא משפט, מיסוי כלכלה וכו'. דוגמה אישית ואחריות אישית, נכון. כן, וגם, היא לא יודעת מתי היא רכשה, איך היא רכשה, מי הקבלן, מאוד מעניין. בואו נעבור לעניין הבא. תזמין נשטרה, תזמין נשטרה, תזמין נשטרה. תזמין נשטרה. תזמין נשטרה. תזמין נשטרה, חיים, חיים, חיים. כן, מה שראינו עכשיו זה סרטון, סרטון של אלימות בעיר העתיקה של ערבים כלפי יהודים, ובתקשורת, צרצרים. מה זה? זה כלב נשך אדם, לא? בדיוק, כנראה. בגלל זה עושה לנו, כי אם זה היה יהודים תוקפים ערבים, זה היה פותר את כל מהדורות החדשות בכל שאר הערוצים, כנראה שפה זה המקום היחיד שבו אפשר לראות את באמת את האלימות הזאת, שהיא יומיומית, הרי רק הבוקר, צריכה בצהריים, בכניסה ללוד, לא רחוק, לא באיזה מקום נמצא אישה מעבר להרי החודש בדיוק שומרון. כן. באמצע לוד, נערים ערבים זורקים אבנים והאלימות הזאת. אז בוא באמת נראה את הציוץ של מאיר ליו, שמצייץ היום לוד, זריקות אבנים בכניסה לעיר מכיוון רמלה, דרך ראשית לגמרי, ליד תחנת הרכבת, אין פתרון מלבד יד קשה של המשטרה, לא קשה כאילו בביטוי של חמור מאוד, אלא יד קשה לשבור להם את הידיים ואת הרגליים, כמו שאמר רבין, אין דרך אחרת. אני לא מבין איפה המשטרה בזמן הזה. אני חושב שהמשטרה, מרוב הוראות שונות שהם קיבלו בתקופה האחרונה, הם כבר לא יודעים מה לעשות, לא יודעים מה לאכוף. אוכפים, אני יודע, קצת מסכות, אני יודע, אנשי ביטחון, במקום לפתוח את הבגז לחפש פצצות, הם מודדים חום. אני חושב שיש איזשהו כאוס, אנחנו נמצאים באיזושהי תקופת תפר כזאת, שגם השוטרים לא לגמרי יודעים מה הם צריכים לאכוף, גם אנשי הבטחה. אנחנו בין קורונה למצב ביטחוני, וזה אגב מזכיר לי את הסרטונים שהראינו כאן רק בשבוע שעבר, דרום תל אביב, ילדי מסתננים, מגיעים, מרביצים ממש כמעט מכות רצח לאיזה ילד שלא רצה לשחרר להם את המגרש כדורסל, וגם זה, חוץ מערוץ 20, לא ראיתי את זה בשום מקום אחר. יודעת מה הכי מעצבן בו בכל הסיפור הזה? שהמשטרה, זה הכי אכיפה בררנית מה שקורה למשטרה, כשנוח להם מתעסקת בלרדוף אחרי אוטו במחוז שעה, ששם יש הרבה הרבה תקציבים והרבה כוח אדם, כנראה לא נשאר לה לכל שאר העניינים בלוד וברמלה ובדרום תל אביב, המקומות שבאמת צריך את המשטרה. אולי צריך קצת פחות להתעסק במסכות, גם הציבור צריך להתעסק עם עצמו כמובן ולקחת עצמו את האחריות, אבל גם לפעול ביד קשה נגד אלימות אגב מכל איזה יהודית או ערבית. אבל גם קצת פחות גזענות של ציפיות נמוכות כלפי ערבים, כי כאילו כשערבים מרביץ זה בסדר וזה עובר בשתיקה. לא, אלימות זה לא בסדר בשום מקרה, אבל אני באמת חושב שהמשטרה יכול להיות שעכשיו עם המפכ"ל החדש ושבוע חדש וחודש חדש, אז תרשו לי להיות קצת אופטימי. ולקוות שהמשטרה תחזור להיות נוכחת ולאכוף את הדברים הנכונים. אולי באמת מפקד משטרה חדש, שגם עם מג"ב, יוכל קצת לקחת נור במושב ולהנחיל אותם גם למשטרה הכחולה. כן, מג"בניקים יעשו סדר, אין ספק, אנחנו עוברים לעניין הבא. זה כבר לא הגיוני שכל יום ראשון, ולפעמים גם בשאר ימות השבוע, הציר פה חסום בשעות הבוקר. מחמש בבוקר מגיעים המוני פועלים שרוצים לעבור את הגבול ולהיכנס לארץ.
המחסום סגור, הם לא יכולים לעבור, אז הם נמצאים, מגיעים משם, פרצה בגדר, אלפים, אלפים עומדים על הכביש ונוסעים לעבודה שלהם. אנחנו תקועים בפקקים האלה כל בוקר, שעה, שעתיים ולפעמים גם שלוש, כי הם פשוט חוסמים את הכבישים. כן, אז אם דיברנו באמת על אוזלת היד של המשטרה ושל המדינה, הסתננות שבחים בלא מפריע, רואים היום את ההפגנה של, או את העצרת הזאת של תושבי דרום הר חברון, אומרים, אנחנו עומדים פה בפקקים כל יום, עשרות אוטובוסים נכנסים, לא מפריע לאף אחד, בואו נזכיר, עוד לפני שבנו שם את, את גדר הגבול, מה שנקרא, אני זוכרת בתקופה של האינטיפאדה השנייה ששירתתי שם, במגב, במגב, כמה פיגועים היו חודרים מהאזורים האלו? זה נורא, זה לא רק פקקים, פקקים זה, זה גם, זה, פקקים זה נורא מעצבן, ובטח שזה שעתיים ושלוש, אבל הסיפור הרבה יותר גדול מפקקים, יש פה בעיה גם של פקקים, גם בעיה של בריאות, עם קורונה שאת ההיקפים כולנו יודעים ומכירים. ובעיה ביטחונית גם. ובעיה ביטחונית, הרי זה מזל, זה מזל, כל הדברים האלה זה מזל, כל רגע שלא קורה משהו, זה מזל, וברגע שחס וחליל הדבר הכי קטן, חס וחליל, אני לא רוצה לדבר על זה אפילו, אם משהו קורה, כל כך הרבה אנשים במקום אחד, בסיר לחץ אחד גדול, זה זווה. עכשיו אני אומר, אם כבר הפועלים האלה עוברים ומגיעים לישראל, ויש כאילו איזשהו מעבר שמתאפשר, אז לעשות את זה מסודר. אבל יש מעבר מסודר, יש מעבר תחכומי עליה, אבל לא סתם הוא סגור המעבר תחכומי עליה. מסודר זה לא נראה מה שקורה שם. כי מעבר, קודם כל, מעבר תחכומיה השתפר בזמן האחרון, מי שנמצא שם קצת יותר, אבל זה עדיין לא סתם סגור אותו, אנחנו מצאים במצב של קורונה, אנחנו מצאים במצב של, כן, מציאות ביטחונית לא פשוטה. בדיוק, עוד לא דיברנו אפילו על המחדלים הבריאותיים, כלומר, הם נכנסים, ואתם יודעים? אז בילי, טל, אפילו, גם המחדל הבריאותי שיש שם, וגם המחדל הביטחוני, הרי בצומת סגולה לפני כמה, פחות משלושה, ארבעה חודשים, היה פיגוע, מישהו שהיה לו אישור עבודה בארץ, פתאום החליט להסתובב לו הראש ולדקור יהודי, וזה לא משהו חדש, מי שנמצא ביהודה ושומרון, רואה כל הזמן, רואה כל הזמן את הפרצות האלה בגדר שנכנסים דרכם, אולי הגיע הזמן לסתום אותם לגמרי, את הפרצות כאלה, הרי כולם יודעים על זה, המשטרה, הצבא, הפועלים, האוטובוסים שבאספת משם. גם את זה כולם מכירים, זה לא משהו סודי. כל הכבוד, תושבי הדורה שלי, לקחו את הדברים האלה. בהדורה שם, ולכן זה חלק מאותו כאוס, זה חלק מאותה התפרקות של החברה, של ה... משילות אפילו אפשר לקרוא לזה, אני לא יודעת, הולכת עד לרמה של כאוס, אבל מישהו צריך לתת את הדין, ומישהו צריך לסגור שם את הפרצות האלו, ויפה. אני חושב שאם היינו שואלים את החבר'ה שעומדים שם כל יום שעתיים ושלוש בפקק, הם כן היו מסכימים שיש שם כאוס. בואו נמשיך לעניין הבא. In his conduct while president of the United States and in violation of his constitutional oath, faithfully to execute the office of the president of the United States and to the best of his ability preserve, protect and defend the constitution of the United States and in violation of his constitutional duty to take care that the laws be faithfully executed, Donald John Trump engaged in high crimes and misdemeanors by inciting violence against the government of the United States. כן, משפט ההדחה ההיסטורי השני של הנשיא לשעבר דונלד טראמפ הסתיים אמש בזיכוי, זה אחרי שהדמוקרטים כשלו בהשגת הרוב של שני שלישים בסנאט להרשעתו בגין הסתה להתקוממות, כך הם קראו לזה. טראמפ מצידו העביר הודעה לתקשורת והוא אומר, זה שלב נוסף בצד המכשפות הגדול ביותר שידע הארץ שלנו. אז בקיצור, אנחנו רואים אותו ב-2024 שוב. לא בטוח, יכול להיות שניקי אלי תרוץ, אנחנו עוד לא יודעים. הלוואי שניקי אלי תרוץ, הגיעת בה באמת לנסיעה שתתמוך בישראל. דונלד טראמפ, אגב, הוא לא כלי השלמות, אנחנו לפעמים בישראל רגילים לראות אותו כי הוא פעל רבות לטובת ישראל, ובאמת, כל הכבוד, אנחנו מורידים את הכובע בפניו. אבל מצד שני, הוא גם, יש לו חלק לא מעט בליבוי היצרי ובליבוי המחלוקות שם. לא מעט זה ב-understatement. נכון, אבל אתה יודע מה, לפחות אני מבסוט מזה שלא הרשיעו אותו, זה נתן מסר מאוד חזק לאומה האמריקאית, אבל לראות נשיא הולך... שמותר לנשיא להתפרע ולגרום לאלימות. זה לא שהוא התפרע וגם לאלימות כמו שהוא לא הוריד את שוחה להבות, אני חושבת שזאת הייתה הבעיה, שהוא לא הרגיע אותה מספיק. לא, הוא קרא להם הרי. אבל אני חושבת שצריך להגיד מצד אחד נכון, היו שם התפרעויות, חמישה הרוגים בגבעת הקפיטול, מראות שאף אחד לא רוצה לראות. מהצד השני, תגובת הנגד הייתה כל כך קיצונית וכל כך לא פרופורציונלית, כלומר, לעשות לו בלוק מכל המדיות החברתיות, לחסום את החשבון שלו בטוויטר, בפייסבוק, זה לא ליברליזם, זה לא חופש ביטוי, זה לא השיח שאנחנו רוצים לקיים, זה היה מעשה מאוד מאוד מכוער ומביש, גם מהצד השני. זה בדיוק הדמוקרטים, כשהם פשוט נעלו על דונלד טראמפ,
סימנו אותו כמקור כל הרע, ויחד איתו ציבור שלם של מאות מיליוני אמריקאים, שבכלל, צריכה, עשרות מיליוני אמריקאים, שבאמת הם לא מגיעים לרמה הזאת, ולחסום ולסתום להם את הפה דווקא מאבירי חופש הביטוי, להעמיד אותו לפעמיים להדחה תוך כדי נעשיות שבגם אחרי, זה משהו שלדעתי קצת הם גם עברו את הגבול, אז כל צד פה עבר את הגבול, הגיע הזמן ככה להתיישר. אבל זה נורא מעניין, כי בעצם מי שחסם אותו זה גופים פרטיים. מי שחסם אותו זה ביזנס, זה אנשים, זה בעלי עסקים. לא, טוויטר, פייסבוק, זה גופים פרטיים, זה מרק צוקרברג, הכסף הולך למרק צוקרברג. אבל זה חבר'ה שכבר שולטים במדיה של כולנו, שכבר מזמן הכוח שלהם הוא לפעמים הרבה יותר גדול מהכוח של רשויות אחרות. זה בסדר, אבל זה לא... כבר הפכו להיות לרשות הרביעית, אם לא השלישית. אני קראתי כתבה מרתקת באפוק טיימס עם כתבת של CNN, שהיא מספרת שם, היא אומרת, למעלה מ-95% מהתקשורת שאתם צורכים בארצות הברית, היא כולה מוטה על ידי אינטרסים, אינטרסים כלכליים, אינטרסים פוליטיים. אתם כבר כמעט ולא מקבלים תקשורת נקייה, היא אומרת, שם בארצות הברית, וזאת הייתה תגובת הנגד, כנראה של אותו עם שהתקומם. אגב, מה זה תקשורת נקייה? בישראל זה תקשורת נקייה? יש האשמות גם בישראל? גם בישראל יש האשמות, נכון. בסדר גמור. אני לא יודע אם יש דבר כזה תקשורת באמת נטולת אינטרסים. אל תנסה אבל להגיד שהמדיה החברתית היא מדיה נטולת אינטרסים. כמו שאני רואה... היא ביזנס, היא קודם כל ביזנס. כמו שאני רואה פוקס ואני יודע למי הם שייכים, כמו שאני רואה ערוץ 20 וזה בסדר, אני יודע למי הם שייכים, ככה אני מצפה לפחות במדיה החברתית, אם היא ניטרלית, אז עד הסוף. אין ספק שהציבור חייב לדעת מה הוא צורך. ומתי מהנדסים לא תודה ומתי לא, אני גם מאוד לא אוהבת, אתם יודעים, כשיש את הנאומים של נתניהו שעושים לנו צ'ק פקטס כאלה, שלוקחים ממש שעברו השראה מ-CNN, זה מבזה, זה אלבון לאינטליגנציה של מי שצופה במסיבות התנועים, תנו לציבור לשפוט, לראות בעצמו, אבל... אגב, למה לא עושים כאלה בדיקת עובדות למכחישי קורונה? חבל, נראה לי שזה דווקא מאוד יכול לעזור לכולנו. כן, לגמרי, לגמרי. יונתן דובוב, גיל ביילין, תודה רבה לשניכם. תודה רבה, היה תענוג. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחריה נהיה עם השוטר ועם עובדת מדה שהכירו בזירת פשע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. טוב, איך אפשר בלי סיפור אהבה מרגש לוולנטיינס? איך מצאו את עצמם לוחם יסם וחובשת מדה בזירת פשע והתאהבו? הם נמצאים עכשיו איתנו לספר לנו את הסיפור המלא. ליהי גבריאלו ואלכס פסטוביץ', שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. טוב, מה, זירת פשע, איך זה קורה? תסבירו לי. תתחיל. את הכבוד לגברת. כן, אני רואה שאתם ממש בעבודה, אני תופס אתכם בזמן עבודה, אז אתם בנפרד, אבל כן. טוב, בגדול הייתי חובשת באמבולנס באותו זמן, והיה איזשהו אירוע של דקירות, אחרי קטטה במועדון, והגענו ביחד, הוא בתפקיד שלו ואני בתפקיד שלי. כל אחד ככה תפס פיקוד, אז כל אחד ראה גיל שונה של הצד השני. אני חשבתי שהוא צעיר יותר, הוא חשב שאני בוגרת יותר. וזהו, ומשם סוג של כל אחד לחד בעין את הצד השני, ו... הוא עשה קורס חופשים, והוא היה צריך לעשות רענון אצלנו, ואז הוא כבר, ככה, הדברים התפתחו בינינו, וזהו, ומשם זה היסטוריה בגדול. רגע, כלומר, אלכס, תאשר קודם כל את מה שהיא אומרת, אבל מה שהיה בזירת הפשע, התעסקתם בלטפל במה שצריך? כן. אני משרת בדרום תל אביב, אז מי שמכיר את הפשיעה הזרה במקום וריבוי הקטטות, אנחנו טיפלנו ביותר בלהפריד ולעצור את המעורבים, והיא הייתה אמורה לטפל בדקור במקרה הספציפי הזה. כן. היא ניהלה שם את האירוע, הייתה אסרטיבית, משכה קצת ככה את העין. שבוע אחרי זה נפגשנו באיזה מסיבת פורים בתפקיד עבודה, בהבטחה. משם זה קצת התגלגל, והרענון חופשים שעשיתי במדה. מקסים. זרמנו לאט לאט. מקסים. אז כמה זמן כבר אתם ביחד? 3.5 שנים, ואנחנו נשואים עוד מעט חצי שנה. וואו, מזל טוב, בשעה טובה. איך מסתדרים עם ששני אנשים עובדים בכאלה עבודות חשובות ומשימתיות ועוזרות לחברה? איך זה מסתדר מבחינת המשמרות? מנסים לתאם בינינו כמה שאפשר. אבל עובדים בעיקרון על בסיס המיטה החמה המתחלפת. ככה, אני יוצא לעבודה, היא חוזרת מהעבודה.
אבל מסתדרים. שנינו גם סטודנטים, אז אנחנו מנסים ככה למצוא את הזמן גם לעצמנו, גם למשפחות, גם לחברים. נעבור גם את התקופה הזאת. מלמדים קצת אחד את השנייה את הכישורים שלכם בשטח? הוא כבר יודע לחבוש פצוע? אתה מלמד אותה איך לעזוק עצורים? בוא נגיד שהוא ידע לחבוש פצועים עוד לפניי. נשאיר את זה בגדר. בגלל שהוא היה בצבא חובש, אבל... כן. את דואגת לו כשהוא יוצא למשמרות לילה שם בדרום תל אביב? כן, שוב, הוא לא מתעסק, הוא מתעסק עם אוכלוסייה שהיא לא פשוטה, וזה לא רק לפעמים דרום תל אביב, כמו שעכשיו לצורך העניין הוא נמצא במקום אחר. אז שוב, כל העניין החיכוך, נכון, זה מלחיץ, אבל אני בטוחה שהוא שומר על עצמו, ועושה כמיטב יכולתו כדי לחזור בריא ושלם הביתה. מדהים, מדהים. אז זה מומלץ למי שמחפש זוגיות עם אקשן? אתם ממליצים? זה עוזר לשמור על הלהבות? כן, המרחק הזה יכול לתרום, כן. לפעמים הגעגוע נהיה יותר ויותר גדול כשמתרחקים קצת. טוב, אחלה טיפ לוולנטיינס דיי, תתרחקו קצת כדי להתגעגע. ליהי ואלכס, שיהיה לכם וולנטיינס שמח, תודה רבה. בהצלחה. כן, אז הערב בעשר וחצי עדן הראל מערכת את עינת שרוף. בואו נראה קטע. אוקיי, אין לנו את הקטע, אז אנחנו נעבור לתחזית מזג האוויר. מחר צפוי להמשיך להיות בהיר עד מעונן חלקית. בהמשך היום תחל ירידה קלה בטמפרטורות, בעיקר בהרים ובמרכז הארץ. בשלישי משעות הצהריים יחלו לרדת גשמים, בעיקר בצפון ולאורך מישור החוף. זהו, אנחנו סיימנו. תודה רבה לכם שצפיתם.